אהלן חברים, מה המצב? תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון כאן בערוץ. איזה כיף לארח אנשים שאתם יודעים, אני מנסה להביא כל הזמן תכנים מעניינים, זה לא תמיד פשוט. היום אני מבקש מכם, יותר מכל סרטון אחר, בבקשה, תעזרו לערוצים, גם שלי וגם של רוני, תפרגנו גם בלייק וגם תירשמו לערוץ שלו, יש לכם את הלינקים למטה, במידה ואתם לא מכירים. אני מניח שהרוב כבר מכירים, אבל אם אתם נתקלים בפעם הראשונה, אז כל הכישורים הרלוונטיים יהיו גם שם. אנחנו הולכים לדבר על הרבה מאוד דברים. וזה ככה כיף, כי לא פשוט להביא את רוני, הוא בעיסוקים שלו, בעניינים שלו, הוא בן אדם עסוק, יש לו את כל העניינים וזה, אז תפרגנו כדי שאני אוכל, אם הוא רואה שאין לייקים וזה, אז הוא לא יבוא פעם הבאה, אז אנחנו חייבים פה את הפרגון שלכם, לא ככה? אני אבוא ככה או ככה. נו, אז מה, אין להם מוטיבציה. אז אם אתם בנסיעה תנו קטנה כזאת ותפרגנו, אז תודה רבה שהגעת, שמח לראות אותך. אנחנו הולכים לדבר על הרבה מאוד דברים, בין אם זה מניות, בין אם זה, אתה יודע, כל העניינים מסביב. רוני היה פה גם לפני שנה, אתה יודע, הסתכלתי אתמול את הפודקאסט שלנו. היה כיף. כן, כן, היה ממש כיף. איך עברה לך השנה, כאילו, מאז? הייתה שנה בסך הכל, אני אסביר לך, קודם כל אני לא אקטע אותו כל שנייה, כל אלה שאנחנו צופים לי בתגובות. אבל זה שיחה בסוף, זה לא רעיון. כאילו הייתה שנה טובה בשוק בסך הכל, כמעט כל מה שדיברנו עליו, אני עוקב כמעט אחרי כל סרטון שלך, כמעט כל מה שדיברנו עליו היה בסדר, אבל הייתה שנה גם קשה עם כל המלחמה וכל ה... אתה יודע, אנחנו עוד לא נפגענו בזה בצורה יותר מדי ישירה, לפי מה שאני מכיר אצלך, אבל הייתה לא פשוט, לפחות בהתחלה, נכון? כן, תשמע, אני עושה הבדלה בין השוק הישראלי לשוק האמריקאי. השוק האמריקאי כמעט ולא מושפע ממה שקורה בארץ, מושפע ברמה מסוימת סביב כל מה שקורה עם מחירי הנפט ודברים כאלה, אבל לא מושפע באופן ישיר, לכן זה פחות משפיע עליי באופן אישי. כן. אני מחזיק 6-7 מניות, כולן חברות אמריקאיות, כן. אחת הולנדית, אבל הכל נורא נורא אמריקאי ולא מושפע. הדבר היחידי שמשפיע לפעמים זה התנודות בשקל, אבל גם זה לא משהו שאני מרגיש שאני יכול או רוצה לתזמן. כן, אין לך דרך כל כך לשחק עם זה. אין לי. אבל אני מדבר דווקא יותר בצד האישי, אני אגיד לך כאילו בהתחלה, כשהתחילה המלחמה, הפסקתי את כל הפעילות שלי. כן. אמרתי כאילו, אני לא יודע אם אני אחזור, כי פשוט, לא יודע, אמרתי לאף אחד זה כבר לא מעניין. אתה יודע, בהתחלה לא יודעת, זה עובד החודש הראשון, כאילו הייתי מרותק למסך, ואמרתי כאילו אין טעם לעשות סרטונים, כאילו אף אחד לא יראה את זה. אז אני חושב שדווקא זה היה, קודם כל היה את השוק של ההתחלה. אתה יודע, היה איזה שבוע שבועיים שגם אני לא העליתי שום תוכן, ואז עשיתי איזשהו סרטון מדגם כזה, לראות, לבדוק את המים, לראות מה אנשים חושבים ומרגישים. ומסתבר שזה היה אסקפיזם ממש טוב. כן. זאת אומרת, בתוך כל הבלגן, ניסיתי להתייחס לזה בתחילתו של כל סרטון, באיזשהו שלב הפסקתי גם עם זה, ופשוט הבנתי שאנשים רוצים את האסקפיזם הזה. אם הם רוצים לראות חדשות, הם ילכו לראות חדשות. אבל כשהם רוצים לשמוע משהו טוב, אתה יודע, לשמוע משהו שמעניין אותם, אז הם ישמחו. כולם שמחו כשהוצאתי סרטונים. כמובן, לא בשבוע הראשון, גם לא בשבוע השני. גם לי לקח זמן, גם אני הייתי דבוק למסך, לחדשות, אבל באיזשהו שלב הבנתי שהחבר'ה ממש אוהבים את זה. ברמת השוק, אני חושב שבלי להיות יהיר, אבל אני חושב שהיה מאוד קשה להפסיד כסף. כן, בשנה האחרונה, אפילו בשנתיים האחרונות. מאז, למעשה, מאז התחתית של 2022, למי שלא יודע, ב-2022 חווינו שוק דובי מטורף, גם בנאסדק וגם ב-S&P. הנאסדק באיזשהו שלב איבד כמעט 40%. כן. ובאמת, זה היה נראה כאילו... זה היה הזמן שלנו להביא לידי ביטוי את כל מה שלמדנו, נכון? עם וורן באפט וכל אלה. כן. זה היה הזמן להביא את זה לידי ביטוי. ומאז פשוט השוק עולה. אז... אני אגיד לך משהו, לא סיפרתי את זה אף פעם בצורה הזאת, אבל ב-2022 התיק שלי מהפיק שלו לשפל שלו, לא יודע, יש פה אנשים שמסתכלים, הסכומים האלה לא רציניים בשבילם, אבל עבור 80% מהאנשים שצופים זה סכום רציני. אני חושב שאיבדתי על הנייר משהו כמו 130 אלף שקל. משהו כזה. כן. זה, בשבילי זה הרבה. כן, זה, גם בשבילי. זה סכומים מאוד מאוד גדולים. אבל האמת, אני אגיד לך מה שטוב בהתנהגות שלי עליי, זה כאילו לא השפיע עליי רגשית, כאילו לא הלכתי לישון מדוכא או מבואס או משהו כזה. עכשיו אני, אתה יודע, אני לפעמים חוזר לסרטונים שלי מהעבר, ואז אני כאילו היום רוצה לראות איך אני משתנה, אתה יודע, איך אני משמין עם השנים וזה. כאילו, איך אני דיברתי פעם, איך היום, איך ה... אולפן נראה, איך נראו הצפיות, איך התגובות, אני פתאום רואה כל מיני תגובות בשיא של 2022, למה אסור להקשיב לך כזה, מיליון לייקים כזה. הייתה שנה מאוד מאוד קשה, אתה יודע. אבל הנה, הדברים כאילו הסתדרו. גם מי שנכנס לתחום חייבים להבין, יש לפעמים שנים כאלה מאוד... כן, ושם אנחנו נמדדים, אני יודע, זה קשה. ממש לפני רגע חווינו מיני תיקון
בנסדק. ה-S&P אפילו לא הגיע לתיקון. כן. הנסדק ירד ב-14%, 14%. עכשיו, זה לא אחוז מבוטל. זה קרה נורא מהר, וכשזה קורה, כשהנסדק יורד ב-5-10%, אז אנחנו רואים חברות בתוך הנסדק שיורדות ב-20%, 30%, ואז כבר הצד הפסיכולוגי משתלט עלינו, הטבע האנושי משתלט, וכל מה שאנחנו רוצים זה לצאת החוצה, לברוח, וזה קורה תמיד. ברגע שהשוק יורד, האינבוקס שלי מוצף בהודעות, אולי הגיע הזמן לצאת, אולי נצא עכשיו ואני אכנס כשהשוק יעלה. תקשיב, יום שישי אני מקבל הודעה מבחור, הוא בדרך כלל צופה, אז הוא כאילו יבין ש... לא משנה, אבל זה לא מייצג ספציפית אותו, הייתה לי פשוט שיחה ממש כזה של, אתה יודע, בסוף לא... שיעשה מה שהוא רוצה, אבל הוא ממש, כאילו, אתה יודע, שיחה כזאת, אמרתי לו, למה... לא נכנס יותר מדי לייעוצים בוואטסאפ וזה, אבל אל תעשה את מה שאתה אומר, הוא כאילו טוען, אתה יודע, זה היה בשיא המפולת, היה איזה טירן בכותרות, בסוף הם לא עשו יותר מדי, לא יודע לאן זה התפתח, למרות שבוא לא נזלזל בהם. ואז הוא עושה, אבל אתה מסכים איתי שעוד שבועיים השוק ירד, נכון? כאילו אתה, כאילו למה לא להימנע מהנפילה של השבועיים הקרובים? אני אומר לו, לא, אני לא מסכים איתך, כאילו, אני לא, פשוט לא יודע, אני לא, זה מאוד מאוד קשה. עכשיו, גם התזמון, אז אתה יודע, הוא קורה כשאנחנו כבר בתוך הפאניק, אז אתה כבר מאחר, אז זה כבר לא חוכמה. הפסיכולוגיה האנושית שלנו היא פשוט, היא האויב הכי גדול שלנו בהשקעות. כי כל מה שאנחנו מרגישים שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו לא אמורים לעשות. וקשה להילחם בזה. והדרך להילחם בזה לפי דעתי זה קודם כל לחשוב לטווח רחוק. כאילו, אם אני חושב 5 שנים קדימה, מה זה משנה מה יקרה עכשיו? ולדעת מה אנחנו מחזיקים. עכשיו, אם אני מחזיק נגיד חברה סופר איכותית, מה אכפת לי מהמלחמה, לצורך העניין? כן, בישראל או באוקראינה. בלי להתחשב עכשיו במלחמה של כל ההשלכות שיש. לא, ברור. ברמת תיק ההשקעות, לא ברמה האישית. ברמה האישית ברור שאכפת לי, אבל ברמת ההשקעה עצמה זה לא משנה. זה לא משנה, וזה מוטיב שחוזר על עצמו תמיד. כשאתה מאזין למשקיעים מאוד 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 גדולים, הם אף פעם לא מסתכלים על מקרו, אף פעם לא מנסים לתזמן. תמיד, תמיד, תמיד מסתכלים על העסק. מה העסק עושה? לאן הוא הולך? ובשאיפה אנחנו מעדיפים עסקים שכמה שפחות תלויים במקרו, כמו לדוגמה SolarEdge שראינו אתמול, נכון, המנכ״ל התפטר, המניה איבדה כבר 90%. כן. זו מניה שמאוד תלויה במקרו, כי כשהריבית גבוהה, הרווחים נפגעים, ההכנסות נפגעות, מי יודע מתי הריבית ירד. זה דוגמה לעסק, נגיד, שהוא מאוד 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 תלוי במקרו, וכשיש מלחמה זה כן צריך להדאיג, או כשהריבית גבוהה זה כן צריך להדאיג, אבל אם אני מחזיק לדוגמה, התיקים שלנו חשופים, אז אין בעיה לדבר. כן. אם אני מחזיק לדוגמה את מטה, לא אכפת לי מי יהיה נשיא. נכון. לא אכפת לי, שוב פעם, ברמת ההשקעה, לא אכפת לא לי... לא ברמה הפוליטית לא של מי בלעדיים סיום. לא אכפת לי איזה מלחמה תהיה ואיפה. אני יודע שמטה תרוויח הרבה יותר עוד 10 שנים. כן, סביר להניח שזה יקרה. עזוב רגע את כל ההשקעות וזה, אין לנו מספיק זמן לדבר על זה. איך אני ואתה בעצם בין האנשים היחידים בארץ שמתעסקים בתחום שהוא כאילו כזה. יש את מיכה שיושב בארצות הברית, עושה עבודה יפה, אבל הוא קצת גם מדבר על תחומים אחרים שהם יותר רחבים, כמו, אתה יודע, המסחר זה לפעמים טיפה יותר מעניין. יש עוד כמה ערוצים שנפתחו לאחרונה, שגם עושים עבודה יפה, אבל אין הרבה, נכון? כן. איך נראה, נגיד, את היום שלך? איך אתה כותב תוכן, או איפה אתה עושה את זה, או איך אתה מקבל רעיונות, כאילו, אם אתה יכול לשתף קצת בקשיים שאתה עובר בדבר הזה. היום שלי הוא מתנהל בצורה מאוד קפדנית, זאת אומרת, אני מאוד אוהב שגרה, ואני אוהב לדעת בדיוק למה אני קם בבוקר ומה אני עושה. אז אני תמיד קם באותה שעה, סדר גודל 5:30-6, כן, תלוי ביום, אבל בין 5:30-6, אמרתי אותה שעה, תמיד היית ככה? כן, כאילו, גם בתור שכיר ו... כשנהייתי עצמאי, אז בפרט. ואתה צריך לישון מוקדם בשביל זה? כן, אני צריך לישון ב-10:30, גג 11, אני ישן 7 שעות, לא משנה מה, 7 שעות זה המינימום, לפעמים אני ישן יותר. אז אני קם 5:30-6, עם נטייה ל-6, דבר ראשון שאני עושה, מוציא את הכלבה, והולך להתאמן. דבר ראשון בבוקר, מכניס אימון, כן. זה טוב לי לנפש, זה גורם לי להרגיש חזק. מסיים את האימון, מתקלח בחדר כושר, יש לי בבניין כזה מתחם. הולך למשרד ישר, המשרד שלי הוא 5 דקות, יצרתי מציאות שהיא נורא נוחה לי. כן. בניתי את החיים שלי בצורה כזו שיהיה לי נורא קל לעבוד. אז אני מסיים להתקלח, הולך למשרד, דבר ראשון. אתה גר עכשיו בתל אביב, נכון? כן, אז המשרד שלי צמוד לבניין, ואיך שאני בא בבוקר, אני דבר ראשון עונה ללקוחות שמתעניינים, בעיקר בוואטסאפ, כאילו לקוחות שמגיעים אליי, רוצים לשמוע פרטים על הקורס, ומיד מיד מיד עובר ליצירת תוכן. המיין פוקוס שלי זה יוטיוב.
אני אוהב לעשות יוטיוב, זו התשוקה הכי גדולה שלי. סרטונים קצרים של אינסטגרם, טיק טוק פחות. אני גם לא אני אוהב. אני פחות אוהב, אבל אני עושה כי צריך וצריך להיחשף לעוד אנשים. אבל היוטיוב זאת העבודה שלי. לוקח לי בערך 3-4 שעות לעשות את המחקר ולכתוב אותו, אני כותב אותו תמיד במצגת. איך אתה עושה את המצגת, נגיד באיזה תוכנית? פאורפוינט. בפאורפוינט? פאורפוינט, כבר שנים. בונה את המצגת, לוקח לי בערך 3-4 שעות, אני מצלם ועורך בערך עוד שעה וחצי, משחרר את הסרטון, בדרך כלל זה ב-1-2. 1-2 כבר הסרטון בחוץ, ועד אני הולך לאכול. יש לך איזושהי, לא יודע, אסטרטגיה באיזה שעה אתה מעלה, או שזה לא רלוונטי? לא, לא רלוונטי. אני מעדיף שזה יהיה בתחילת היום או באמצע היום. כן. וזה גם מסתדר לי סביב העבודה, אתה יודע. אני עובד בשעות כאילו... זו העבודה שלי, לייצר את הסרטונים. אז אני משתדל שזה יצא בצהריים. זהו, בשתיים הפסקת צהריים, ואז אני עובר לדברים שקשורים לעסק עצמו. יותר הרחבה של העסק. אז אני עובד על אתר, ויש לי עכשיו התחלתי קמפיינים ממומנים, כדי להיחשף לעוד אנשים, ושירות לקוחות ומחירות. זה הכספים, אתה יודע, ביטוח לאומי, מס הכנסה, כל הדברים האלה. זה החלק שאני פחות אוהב ביום, אבל גם אותו צריך לעשות. כן. זה לוקח לי 3 שעות בערך. במקביל אני תמיד מאזין למשהו. אני גם ככה תמיד, אני אגיד, אני לא עושה משימות בבית בלי שיש לי איזושהי אוזנייה בתוכה. זה לפעמים קצת מעצבן את הצד השני, אבל אין מה לעשות. כשאני מכין סרטון אני מקשיב למוזיקה, וכשאני עובד אני מקשיב לג'רמי או משהו, משהו פיננסי ש... למי אתה אוהב להקשיב? נגיד, יש מישהו שאתה מקשיב לו מחוץ ל... אתה יודע, קצת להכיר אותך, יש מישהו שאתה מקשיב לו מחוץ לפיננסים או משהו כזה? כאילו, או שכל היום שלך זה שוק ההון, שוק ההון, שוק ההון וכזה? בעיקר פיננסים. כל כן. הרשימת ההזנה שלי זה פיננסים וחדשות. כאילו, חדשות כאילו בישראל, כן. או שהולך פה? כן. כאילו, אקטואליה פה? בדיוק. אז זה עיקר הפלייליסטים שלי, גם בספוטיפיי, זה רק השקעות. לפעמים אני מאזין לדברים שקשורים למוטיבציה ומחירות וזה, נגיד משהו שלא לקחתי בחשבון כשהתחלתי את הדבר הזה, שאני צריך לדעת למכור גם. כן. אני לא יודע למכור. אז הייתי צריך ללמוד. מצחיק שאתה אומר את זה על עצמך. כן, אני, בטבע שלי אני לא סלזמן. אז זה גם משהו שהייתי צריך ללמוד הרבה ואכלתי הרבה קש עם זה. וזה משהו גם כאן אני אוהב ללמוד. שיווק. חשבתי שאני מעלה סרטונים וזהו, אני כאילו... כן, אני גם כל הזמן מנסה להתפתח בתחום הזה, זה לא פשוט. הרבה מחירות נפלו לי דווקא בזמן האחרון, אפילו על מילואים ודברים כאלה. כאילו, מחירות זה כן, זה... יש לי גם הרבה מאוד פיקים במצב רוח עם מחירות. כן. אני חושב שיש את זה כמעט לכולם, אצלי זה מאוד יכול להיות קיצוני, אף אחד לא יודע את זה מחוץ כן. לבית כאילו, אבל זה יכול להיות מאוד קיצוני, כי אין מה לעשות, יש לך את כל המסביב, כל ההתחייבויות וזה, אבל כאילו כשאתה מוכר, פתאום אתה מרגיש... איזשהו, אתה יודע, יש לך מצב רוח. משב רוח, חמצן. כן. המשכורת שלנו היא מתאפסת כל חודש. כן. כל חודש היא מתאפסת, צריך למכור, אני ספציפית מוכר קורסים דיגיטליים, תכף גם יהיה אתר, יש גם את ההכנסות מהאפיליאציה, אקסלנס וזה, אבל זה עבודה קשה. כן, זה עבודה לא פשוטה, כי אתה כל חודש צריך להמציא את עצמך מחדש, אתה גם לא יכול להתנתק יותר מדי מהפלטפורמות האלה, כאילו עכשיו אני באיזשהו לופ אמרתי, כאילו אם אתה רוצה, כאילו להצליח, אתה צריך לעלות הרבה יותר, להיות יותר עקבי. וכאילו, אפילו לעלות יותר מפעם אחת ביום, זה כאילו מאוד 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 לא פשוט. כן. אבל נגיד, איך אתה חושב על רעיונות לסרטונים וכאלה? זה בעיקר... אני כל כך שוחה בזה, שאין לי מספיק זמן... כן. לייצר את מה שהייתי רוצה, אתה מבין? אני כל הזמן חשוף לתוכן פיננסי. כל הזמן קוראים דברים. עונת הדוחות, ריביות, החברה הזאת דיווחה, החברה הזאת דיווחה. אז אם היה לי אנרגיה, הייתי עושה כל יום. אבל לפעמים אני לא מצליח, אני משתדל להגיע ל... בין 3-5 סרטונים בשבוע, שזה הרבה יותר מפעם, אבל זה מאוד... בגלל זה אגב, אני מעריך את מיכה, שעושה 2 ביום, זה מאוד קשה. הוא עושה אפילו 3 ביום. כן, זה מאוד קשה. הוא עושה, כן, לא יודע איך הוא עושה את זה. קשה, צריך להגיד. זהו, זה בגדול. הרעיונות לא מפסיקים להגיע. כאילו, תמיד יש לי על מה לדבר, תמיד קוראים דברים, זה גם מה שיפה בעבודה שלנו, אני חושב. שתמיד קורה משהו. כן, כי אנחנו תכלס, תחשוב על זה, אנחנו סוג של אנשי תקשורת. כן. כאילו אנחנו כמו חצי עיתונאים כאלה, כמו פרשן. בדיוק, פרשן, חצי פרשן, חצי אנליסט. זהו, תחשוב על הפרשנים באולפנים נגיד, אתה כל יום צריך לתת תוכנית נגיד של שעה וזה באופן עקבי ושיהיו צפיות ואתה כל הזמן יכול להחליף אותך, זה מאוד מאוד קשה. כן, אז אני מניח שגם אתה חווית מדי פעם משברים פסיכולוגיים, סביב הצפיות וסביב הלייקים, זה משהו שכבר ניתקתי מהחיים שלי, לא אכפת לי יותר. באמת? בהתחלה הייתי לוקח את זה נורא קשה. יש צפיות לסרטון, אין צפיות לסרטון. אני כבר לא מסתכל על הצפיות, לא מעניין אותי. באמת? לא אכפת לי. אני נותן את כל הערך שאני יכול,
יש בזה משהו. בזמן שאני יכול, וזהו, לא מעניין. כי בעצם מה אתה אומר עם הבגרות שלך? אתה אומר, אני עושה את המקסימום שלי. שיגרתי את זה, העליתי, עשיתי טאמנל, עשיתי הכי מקצועי שאני יכול. שמתי את הפרסומים שלי במקום, מפה זה שלכם, כאילו. מפה זה שלכם, אני כן קורא תגובות ומגיב וזה, אבל... אבל אתה מנסה לא לקחת את זה, כאילו... אני לפעמים עדיין יכול להיות לי איזשהו... לא מסתכל, לא מסתכל על צפיות, לא מסתכל על... יש את הדירוג של היוטיוב? כן. פסעתי להסתכל על... באמת? מה אכפת לי? אני מעלה 5 בשבוע, מה זה משנה אם זה שמיני או שישי או שני? אני חושב שאתה חכם מסתכל על החודשי. כן. לראות כמה אתה באלפים נגיד בחודשי, זה אינדיקטור יותר טוב מאשר סרטון ספציפי. אז אני מנסה, אני מנסה להוריד מעלי כמה שיותר מעמסה נפשית, כי אנחנו one man show, גם אתה one man show. אני זוכר שבעבר שדיברנו על זה, כאילו משהו שיותר הציק לך, ואז מה, התאמנת על זה? איך הצלחת כאילו לנתק את זה? פשוט ראיתי שככל שאני מתעסק בזה פחות, המצב הנפשי שלי יותר טוב, וזה לא פוגע לי בצפיות. זאת אומרת, הצפיות עולות לאורך זמן, בממוצע, עוקבים עולים, הכל טוב, אין לי מה להתעסק בזה. מגניב, היה איזשהו רגע משהו מעניין, איזשהו רגע אישי, קשה, משהו שאתה יודע, טיפה להיפתח לכאן, ננסה להוציא, כאילו אתה יודע שיהיה לנו אחרי זה לריל, נחתוך את זה, סתם. אבל משהו מעניין, אולי בהתחלה של המלחמה, או איזשהו, אתה יודע, איזשהו קושי כזה מסוים, שאתה יודע, שתשתף את העוקבים במה שאנחנו עושים. אולי אחד הקשיים הכי גדולים זה כשאני הייתי שכיר, מהנדס שכיר, שרווחתי, לא יודע להגיד הרבה, אבל משכורת ברוטו של בערך 22, 25, סדר גודל כזה. והיה את הרגע שהבנתי שאני רוצה להיות פול טיים יוטיוב, פול טיים קורסים. אז היית צריך לוותר על משהו מאוד בטוח. אז, כן, אז התפטרתי בלי הבטחה. כן. זאת אומרת, התפטרתי ולא ידעתי מה יהיה. הקורס עדיין לא היה מוכן, לא מכרתי עדיין שום קורס. כן. כאילו, ממצב שאני מרוויח מהנדס, תשמע, גם לקח לי 10 שנים לבנות את הקריירה. פשוט יום אחד התפטרתי, בלי הכנסה. איזה שנה בעצם התפטרת? 2022. בתחילת 22, כן. משהו כזה? וואו, וגם התפטרת על שנה כאילו כן. גרועה בשווקים. אז גם השווקים יורדים, גם אין לי משכורת, וכל השיח שלי באינטרנט, ברשת, הוא סביב השקעה והכנסה, ולקחת את המשכורת ולהשקיע אותה, ואין לי משכורת בכלל כל הזמן הזה. אז זה היה מאוד מאתגר. ואני שמח שעשיתי את זה. בסופו של דבר אני מרוויח יותר. כן. במה שאני עושה היום, ואני הרבה יותר מאושר, באלף. כן. הרבה הרבה יותר. בעבודה הקודמת הרגשת כבר איזשהו מיצוי כזה, הרגשת שאתה לא... בעבודה הקודמת היה לי מוטיבציה מטורפת. רציתי להיות, אני עבדתי באינטל, רציתי להיות מנכ"ל אינטל. אני הולך למנכ"ל אינטל בישראל, אני הולך לנהל את החברה הזאת, וכשגיליתי את היוטיוב, כן. אמרתי, וואו, וואו. אז התחלת את זה קצת במקביל כזה? הייתה איזושהי תקופה של חפשה? שנה. שנה שכאילו עשית... שנה שאני עושה יוטיוב בלילות. הרגשת יותר נוח אז לעשות יוטיוב בטח, נכון? בהתחלה, כי אמרת, יש לי כאילו מקסימום זה... יש לי זה, פנסיה, זה משכורת, מסודר מה שנקרא. יאללה, בוא נדבר על השקעות. ואז פתאום קלטתי שכל מה שמעניין אותי זה לפתוח מצלמה ולדבר. לא מעניין אותי ישיבות, לא מעניין אותי התפקיד שלי. כאילו הראש שלך כבר חשב... הראש שלי רק ביוטיוב, רק ביוטיוב ובקורס. ככה שנה. ככה שנה, עד שכבר לא יכולתי לעשות את זה. הפכתי גם להיות כזה סוג של צל של עצמי, ונורא בלחץ, כי הייתי עובד כל היום בעבודה שלי. כשהראש הוא מה אני מדבר במצלמה? כשהראש הוא מה אני מדבר במצלמה, בערב מצלם. כלומר, איזה חיים אלה? אין חיים. הייתי עובד שישי שבת קבוע, סופשים. אשתי כבר כאילו, אתה יודע, לא ראתה אותי. כן, כבר אין לה... אין לה במה להחז, אין בן אדם. רק עובד, או בעבודה, או ביוטיוב. ואז היא דחקה בי להתפטר. היא דווקא דחקה אותי. לא פחדה. זו תמיכה יפה. לא פחדה לרגע. תתפטר, תיקח את הפיצויים, תחיה מזה שנה, ותבנה את המותג שלך, תצלם. זה יופי. זה סיפור יפה. כן. סיפור יפה. והמצלמה לא רואה את זה. אתה תמיד צריך להיות לשתף את הסוף. כן, אבל אתה גם לא משתף את זה יותר. אתה לא אוהב להיכנס לדברים האלה יותר מדי. לא. אתה שומר על הדמות שלך נטו... נראה לי שאנשים באים בשביל הפיננסים. אז אני... לפעמים אני קצת מכניס. אבל לא יותר מבטא. הנה, פה אתה נפתח, אתה רואה, כאילו, אתה יודע, ברמה שאתה רוצה. אני דווקא, אתה יודע, אני מכניס הרבה דברים אישיים, גם לפעמים דברים שלא קשורים בכלל להשקעות, דברים כאילו או מצחיקים, או אישיים, גרועים, או זה, דווקא אני מרגיש שאנשים כן מתחברים. אנשים אוהבים. ברגע שאני מסיר טיפה, חומר. יש את הגם בן אדם. אנשים אוהבים. כן, אנשים רואים שאתה, כאילו, אתה גם כמוהם, אתה יודע, אנשים חווים קשיים מטורפים, אז הם אומרים, בוא נה, הדמות המוצלחת הזאת ביוטיוב, בטח החיים שלו כל כך סודרים, הוא גר פה. אז זה כאילו לא, זה אצל כולם ככה. כן. אז מגניב, תודה שככה נפתחת וזה, ממש מעניין. כן. אבל תראה מה עשית נזק לאינטל.
לאינטל? וואו, אתה רוצה לדבר על אינטל? בואו נתחיל, כאילו כבר התחלת לדבר על זה מאינטל, אז אמרתי, יאללה בואו נמשיך, תראה, עזבת את החברה, המניה התפרקה, תראו, הגעת מסודר עם כל הנתונים והכל. בואו נתחיל לדבר טיפה על אינטל באמת, אתם יודעים, המניה נפלה בצורה מפחידה, נראה לי מתחילת שנה, איבדה משהו כמו 60%. אז לאן, כאילו, זה נראה לך כמו הזדמנות, זה נראה כמו משהו ששווה... קודם כל חשוב להבין שתעשיית השבבים, החברות שנמצאות בתעשיית השבבים, חלקן הן עסקים נפלאים, כמו שבאפט נוהג להגיד, wonderful business, כזה שכל שנה צומח, ושוליים רחבים, ומוט רחב, יתרון תחרותי, אבל הרבה מהן הם לא עסקים נפלאים. זה עסקים שמאוד מאוד קשה לתזמן אותם, אלה עסקים מאוד... סיקליקליים, מאוד מחזוריים, יכול להיות גל של כמה שנים של צמיחה, כמו נגיד במהפכת האינטרנט, או מהפכת הלפטופים, יכול להיות גל מטורף של צמיחה, ואז השוק רבוי, יש מלא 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 תחרות, וטק, ההכנסות יורדות, הרווחים יורדים, וזה שוק שכל הזמן, בשוק השבבים, בפרט חברות שמייצרות שבבים, זה שוק שכל הזמן צריך לרדוף אחר הטכנולוגיה הבאה. אתה יודע, הם משיקים טכנולוגיה, הם כבר חושבים 3-4 טכנולוגיות קדימה. בשבבים זה תמיד, אני צריך לעשות את הטרנזיסטורים הכי קטנים, לדחוס כמה שיותר כוח מחשוב על השבב, וזה בעצם השבבים הכי טובים. וזה כל הזמן מלחמה על הגודל. כל הזמן מלחמה על איך אני מקטין את הארכיטקטורה. כן. איך אני דוחס עוד כוח מחשובי לתוך השבב. וזו מלחמה בלתי פוסקת וזה נורא מתיש. ואם אתה ישן בשמירה, כמו אינטל, אתה נשאר מאחורה. ואם אתה נשאר מאחורה, אתה מאבד כוח תמחור, אתה מאבד רווחיות, כמו שראינו במקרה של אינטל. אינטל פספסה כמה גלים, פספסה את גל הסמארטפונים, ממש פספסה את זה בגדול, ולאט לאט יותר ויותר יצרניות ברחו ממנה, כמו דוגמה אפל, דוגמה מאוד מפורסמת. אינטל הייתה מייצרת את השבבים של אפל, ולאט לאט התחילו לעזוב אותה. אנווידיה צפתה מראש. המנכ״ל יותר נכון, צפה מראש את כל מה שהולך להיות עם מהפכת ה-AI. הם גם תפסו כמה טרנדים לפני. NVIDIA זה פשוט הסערה המושלמת. זה שילוב מושלם של חברה שיש ביקוש נורא נורא גבוה למוצר שלה, כן. כמעט אינסופי, והיא היחידה שהוצאה אותו, כל כך טוב. כן, אז בגלל זה אנחנו רואים את התוצאות, מה ש... כן, בגלל זה אנחנו רואים את הגידול בהכנסות וברווחים. אינטל ישנה בשמירה. היה לה שם 3 או 4 קדנציות גרועות של מנכ״לים, מנכ״ל אחרי מנכ״ל אחרי מנכ״ל אחרי מנכ״ל, 4 מנכ״לים שאני זוכר, שפשוט לא הצליחו להבין לאן השוק הולך, לא הצליחו להבין את הטרנד, לא הצליחו להבין את המגמה, פספסו טכנולוגיה אחרי טכנולוגיה אחרי טכנולוגיה, ואתה רואה את זה בפונדמנטלס. איך אתה רואה את זה? קודם כל, ההכנסות לא צמחו כבר 10 שנים. כן. 10 שנים בלי גידול בהכנסות, והחברה הפכה להיות הפסדית, אינטל הגדולה. כן, אבל זה משהו שהוא יחסית טרי. שנה וחצי של רווח טיפולי שלילי, שזה קטסטרופה. אם אתה מסתכל על הגרף של אינטל, היא תמיד רווחית. אינטל פעם, בשנות 2000, הייתה אינווידיה. נכון. אינטל הייתה אינווידיה. ו-25 שנים בלי תשואה במניה. אז אולי זה גם, אתה יודע, יכול לקרות לאינווידיה יום אחד, לא בטווח הקצר, אבל מתישהו... מתישהו, לא יודע אם זה יקרה תחת המנכ״ל הזה, אבל מתישהו זה בהחלט יכול לקרות. אני לא אומר שזה יקרה. בתחום הזה אין כאילו, אתה יודע, שאתה נהיה מלך וזהו, אתה שומר על זה לנצח, כמו מקדונלדס למשל. מקדונלדס אני חושב שהם יישארו הכי גדולים גם עוד 100 שנה. AMD כבר נוגסת, היא כבר מנסה, אתה מבין, לקחת נתח שוק, לפי דעתי אינטל כבר כרגע קצת מחוץ למרוץ. אבל זה כל הזמן מלחמה. תגיד, נקודה שסתם עולה לי עכשיו, כשיש לך כל כך הרבה עובדים שנהיו מאנשים יחסית מסודרים למולטי מיליונרים בפרק זמן של שנה, זה לא יכול להשפיע לרעה קצת על החברה? כאילו אני כבר מולטי מיליונר, מה אני צריך כאילו עכשיו? לקרוא את התחת עם הג'אנסן הפסיכופת הזה. כן, אני חושב שזה דווקא מתגמל. אני זוכר כשאני הייתי שכיר והייתה פתאום איזה בונוס או מסגורת כבר, זה נתן לי מוטיבציה. כן. לעשות עוד עבודה ולהישאר בחברה. כן, אבל תחשוב עכשיו נוחת עליך 20 מיליון דולר. שאלה טובה. זה... שאלה טובה. זה סכום שאתה לא צריך לעבוד יותר. נכון, יכול להיות. ואז אתה אומר כאילו, הלאה, זה עבודה מלחיצה, אולי כדאי ללכת, אתה יודע, למשהו יותר באיזי. יכול להיות. אני לא... יש לו ערוץ יוטיוב על מנהלות של שבבים. לעשות קהילת אינווידיה. אני יודע שאנשים, בני אדם, אוהבים לעבוד. זה לא משנה כמה כסף יש להם במה, הם רוצים לקום בבוקר עם תחושה של שליחות ולעשות משהו משמעותי. אני מניח שאולי היו כמה כאלה שפרשו, אבל אם אני צריך לנחש סטטיסטית, אני מניח שהרבה נשארו.
אתה לא חושב אבל שאינטל היא באיזושהי טריטוריה של דיפ ואליו, כאילו אתה קונה את החברה, אתה יודע, באיזושהי נקודה שכל כך הרבה דברים פסימיים, הרי אם עכשיו נגיד מודים על שינוי במנכ״ל או משהו כזה, המניה כנראה תהיה תגובה מאוד חזקה. אבל עכשיו פעם, אתה עובד פה על איזשהו הימור, ואתה כאילו רוצה לקנות את החברה על סמך איזושהי ספקולציה שלא לך, שיש לנו בראש. יש לי איזו ספקולציה שאולי החברה עכשיו דיפ ואליו, ואולי תכף יהיה מהפך, ואולי יפטרו את המנכ״ל, על סמך זה אתה לא יכול לבנות תזה. התזה כרגע היא שאינטל בפיגור ואיבדה את הדרך. יכול להיות שהמניה תעלה, אני לא אומר שלא. אבל אין הובלה. החברה איבדה את הדרך, ולפי דעתי... אני חושב שלמנכ״ל הזה, פט גלסינגר, היה מספיק זמן להוכיח את עצמו. ומאז שהוא נכנס, זה מצב נהיה הרבה יותר רגע. אז כל מי ששואל לגבי אינטל ספציפית, אז אתה בטענה שכאילו אתה זה אימור מסוכן, זה לא טריטוריה של דיפ ואליו. כן, מבחינתי לפחות כרגע החברה איבדה את הכיוון, אני לא יודע אם היא תמצא אותו בחזרה, זה הימור, אתה מבין? כן. אם כן, יכול להיות. אתה גם פחות אוהב להתעסק באזורים האלה. אני עם דברים בטוחים. כן, למה? כאילו נכוות בעבר, אז אתה הולך לאיזשהו כיוון? לא, נכוותי בטוח, נכוותי כמה פעמים. אני פשוט הולך בעקבותיהם של המשקיעים הכי גדולים שאני יכול למצוא ברשת, אם תרצה לדבר אחד. כן, כן, ברור. ואני פשוט עושה מה שהם אומרים. פעם קודם דיברנו על וורן באפט, אם אתה זוכר. כן. על מי נדבר הפעם? אתה רוצה לדבר עליו? כן, נגע עליו, אבל אם... כן, אז היום נדבר על משקיע. או, אני מת עליו. שקוראים לו דב קנטסריה. אני מת עליו, כן. אני גם מזכיר אותו מדי פעם. נתקלתי בו בכתבה של ברונס לפני חצי שנה, משהו כזה. כן. והוא, אתה יודע, הוא קיצוני מדי גם. אתה יודע, הוא קיצוני מאוד. הוא רדיקלי. הוא רדיקלי מאוד בגישות שלו. אבל אפשר ללמוד ממנו פשוט פנינים. אם אנחנו רגע חוזרים למה אתה נכוויתי בעבר, תגיד, אתה זוכר באיזה מניות התחלת להשקיע? כשנגיד שפתחת חשבון, אתה זוכר איזה מניות התחלת איתם? כן, המניה הראשונה שלי אי פעם הייתה אובר. אובר? אובר. וואלה. קניתי אותה כי ג'רמי קנה אותה. וואלה. אני מדבר עליה כל הזמן. לא הפסדתי שם כסף. אני למעשה עדיין לא, כאילו הפסדתי, יש לי הפסד אחד ממומש, שני הפסדים ממומשים. אחד מאוד גדול ואחד קטן. האחד הגדול, הכי גדול, זה חברת טלדוק. כן. אני מדבר על כי דיברתי עליה. היה לך איזשהו, כן. לא ידעתי מה אני עושה. אבל הפסדת שם סכום מאוד מאוד גדול. כן, 30,000 שקל. 30,000-35,000 שקל. הרבה כסף. זה הרבה. לא ידעתי מה אני עושה. נכנסת שם כאילו עם ממש... לא היה לי מושג מה אני עושה. אבל היה לך אומץ, נכנסת באיזושהי חברה... כן, נכנסתי בחברה שכביכול התנפחה בקורונה. כן. הגיעה ל-300 דולר, ואז היא איבדה 50%. אמרתי, יאללה, נקנה. אבל נכנסת חזק אם איבדת 30,000. נכנסתי לא חזק, אבל ככל שהיא ירדה, הגדלתי והגדלתי והגדלתי, בלי להבין מה אני עושה, בלי להריץ הערכת שוב. זה האסטרטגיה הלא נכונה של ג'רמי, שגם אני שאהבתי אותה קצת בהתחלה. הוא בעצם עושה סוג של cost average down, אבל לא אכפת לו מה קורה. זה הטעות. ככה אני הפסדתי כסף בהמון עסקאות, במיוחד ב-22. כן, אז אתה חייב להתמקד בעסקים טובים. אי אפשר לאכול את הפירורי לחם. צריך כאילו ללכת אחרי כיכר לחם. לחפש את הטופ של הטופ. סתם דוגמה, ממש בתיקון האחרון, נפתחו שתי הזדמנויות בעיניי, אחת אמזון והשנייה TSM. שתיהן ירדו לאיזושהי טריטוריה שבעיניי מעניינת, קניתי. לא אכפת לי כאילו... אני לא מודאג, אני מחזיק את החברות האלה ואני לא מודאג. כן. כאילו, זה עסקים ממש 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 טובים. וטלדוק, זה סתם היה הימור. לא היה שם ניתוח. לא מתאים לך להמר, מתאים לך להיות כזה אחראי. אתה יודע, גם אובר זה סוג של נראה כל דקה. בתחילת הדרך, אף אחד מאיתנו... עוד לא גיבשת ממש כאילו את עצמך, כאילו אתה בן אדם אחר היית, כן? לא ממש הבנת שאתה משקיע... חשבת אולי בהתחלה ללכת לטריידים או משהו כזה, או ללכת לטווח... כאילו איך הבנת שאתה כאילו בטווח הארוך? זה היה קליק מיידי. ברגע שנחשפתי לוורן באפט ולקהילה הזו שלו, משקיע ערך, זה פשוט היה קליק מיידי. זה נורא התחבר לי בראש. תמצא עסק איכותי, תקנה אותו במחיר נמוך ממה שהוא שווה לפי דעתך, ותחזיק. מה יותר פשוט מזה? נגיד לך איך אני התחלתי עם זה, סליחה שאני קוטע אותך. הייתי עובד באיזושהי עבודה של אז הייתי סטודנט. דיברנו על זה פעם קודם, זה לא צלח לכל העניין של הסטודנט, כי פתחתי את היוטיוב, לאט לאט התחלתי להרגיש שאני לא מסוגל את שתיהם. הכל התפרק, כאילו בצד שם הייתה החלטה מאוד קשה, זה גם היה ב-2022. אני כאילו כבר לא זוכר מה הרגשתי אז, אבל זה היה נוראי. אבל לא משנה, כשעבדתי כסטודנט, עבדתי במשרה של... כאילו, גם אף פעם לא סיפרתי את זה גם, קצת התביישתי, אבל עבדתי כמאבטח בגן ילדים. זה אפילו לא מאבטח המכובד, שאתה יודע, של המתקנים, זה כאילו, אתה מרוויח ממש 1.5 שקל. ואז, אתה יודע, יש לך כל היום לשרוף בטלפון, כאילו, אז קצת אתה רואה סדרות, קצת פה, קצת שם. אבל אז כאילו התחלתי קצת, לא זוכר בדיוק איך הגעתי ספציפית למניות,
אבל מה עשיתי? ראיתי, נגיד, כתבתי אפל סטוק בגוגל, ואני רואה שזה עולה לאורך זמן. כתבתי גוגל סטוק, אני רואה שזה עולה לאורך זמן. אני אומר, כאילו, למה זה עולה? אז כאילו אמרתי, זה כאילו חברות טובות, אז לא יודע, התחלתי לקשר את זה שכאילו אם אתה משקיע בחברה שהיא טובה וגדולה, אז יש סיכוי שזה יעלה. ואז התחלתי להריץ, כאילו, רטרואקטיבית, מה היה קורה, אם היה לי איזה חיסכון קטן, שאתה יודע, בצבא, תמטפטף קצת, הייתי עושה כאילו, מה היה קורה אם הייתי שם פה, ואז התחלתי לבנות בראש שלי כל מיני פורטפוליו, אז הייתי, כאילו, כדי לשרוף את המשמרת, הייתי עושה כאלה עיגולים, ומחלק את התיק, הייתי עושה, פה אני שם קצת על קרניבל, פה אני שם קצת, כאילו ככה, אני מחווה, ככה חודשים, עד שהיה לי את האומץ לפתוח את התיק, ואז שהיה לי את האומץ לפתוח את הערוץ, לא יודע בכלל מה עבר לי בראש, אבל בדיעבד הייתה החלטה, אני מסתכל על סרטונים שלי, פעם איזה פדיחות. איזה אומץ. מה חשבתי לעצמי? יום אחד ישבתי במשמרת שאמרתי, היום אתה מצלם סרטון, אין טעם לדחות את זה, שלא היום אתה מצלם, גם ככה אף אחד לא יסתכל על זה, היום אתה מצלם, פשוט ככה זה התחיל לרגל. כן. כן, זה ככה פחות או יותר. אני התחלתי, המניות הראשונות שלי זה היה טסלה, שאז גם זו הייתה תקופה יפה של ג'רמי, אבל יאמר לי זכותו, היום אני לא כל כך אוהב אותו, אבל אז הוא היה בין הראשונים. הוא היה את ה... איך קוראים לו? הייפר צ'יינג', אתה זוכר? הייפר משהו, כן. שהוא היה פנאט טסלה חנון כזה, והיה את מיט קווין, והיו איזה ארבעה יוטיוברים שמדברים כל היום, אבל מה, הם עשו את זה הרבה, אני כאילו עקבתי אחרי, הם עשו את זה הרבה לפני התפוצצות, אני הרווחתי שם, אם תהיה לי עוד טסלה עם ה... כאילו, עם הסכומים היום, וואלה, זה נחמד. כן, תשמע, כל הכבוד לג'רמי וכל אלה שזיהו את זה לפני, בהחלט היה שם זיהו יפה. אבל אני נגיד לא, היום, לא מחפש השקעות כאלה. כן. אני אגיד לך, ברגע ש... איך יצאתי מטסלה? ברגע שהתחלתי להבין שכולם מחפשים את טסלה, כי כבר הייתה לי איזושהי קהילה, הייתה יותר קטנה ממה שיש היום, אבל הרגשתי שכולם שואלים על טסלה וזה, אמרתי כאילו משהו פה... ברגע שמניה הופכת להיות שיחת היום, וכולם מדברים עליה, אז כמו שאנחנו רואים עכשיו עם NVIDIA, זה כנראה לא הזמן לפתוח פוזיציה. זה, כי זה בדיוק מה שהרגשתי, אמרתי כאילו אנשים שלא קשורים... שואלים אותי עכשיו על NVIDIA, תעלה, מה אתה אומר? לא יודע, יכול להיות שתעלה בעוד 20%, או תרד ב-20%, מי יודע? אבל הזמן הנכון להשקיע ב-NVIDIA היה לא עכשיו, זה היה ב-22-23. כנ"ל טסלה, הזמן הנכון, אתה יודע כמה אנשים פתחו פוזיציה בטסלה ב-$407? כן, ועד היום הם מחכים. עד היום מחכים, אז ברגע שכולם, ואנשים לא יבינו את זה אף פעם, אני מקווה שאולי מישהו שרואה את זה אולי כן יצליח להבין. גם היום, אם אני מדבר על NVIDIA בצורה לא טובה בערוץ, כאילו בצורה של אני לא קונה או מכרתי, אני מקבל קצת אייט. אתה יודע, בערוצים שלנו נראה לי גם אצלך, אין הרבה עכשיו אייט, זה לא שאנחנו פה הבאח הגדול וכולם תמות, ימניאק וכזה, אבל אתה מקבל את האייט הזה של מזל שאתה לא יועץ וזה, כי אתה יודע, זה כמו אצל אסוואט, שהוא נתן איזושהי אמירה, ואז NVIDIA התפוצצה, אז הוא יוצא כאילו אהבל כזה, אתה יודע, זה לא נעים. גם עדיף לא להיקשר רגשית למניה. אתה יודע, המניה היא לא יודעת שאתה מחזיק אותה, היא לא חברה שלך, לא צריך, זה לא שלך, כאילו כן. זה שלך, אבל עדיף לא להתקשר רגשית למניה. אם מישהו חושב שמניה היא לא השקעה טובה, זה בסדר, כאילו, לא חייב, זה לא אישי, אין, אנשים לפעמים לוקחים את זה אישי. אתה נגיד אומר על איזושהי מניה שהיא, גם אני חושב, עשיתי סרטון עזרה על NVIDIA, והיה שם קצת תגובות, כאילו, זה לא מזיז, המון התגובות האלה. ובאמת היא ירדה ב-30% אחרי הסרטון. ואז חזרה, כן? אבל אני באתי להזהיר מפני כל אלו שקונים תמיד תמיד בפיק של הפיק של הפיק של הפיק של הפיק. למה? כי זה המניה היחידה שהם מכירים, וזאת המניה שכולם מדברים עליה ברשת. אז מפני זה באתי להזהיר. אין לי בעיה עם NVIDIA. ברור. אין לך בעיה עם שום מניה. אני מסתכל על העסק. יש פה פוטנציאל, אין פה פוטנציאל. כן. אז עוד מעט אולי אנחנו גם ניגע ב-NVIDIA, מדבר לך תוצאות ממש מחר, כל אחד תלוי אם אתה רואה את הסרטון, אבל בגדול מדווחים מחר. אם אתם עד עכשיו כאן איתנו, אני מזכיר לכם להירשם לערוצים, לתת לייק, כמובן כל מה שאנחנו אומרים זה לא המלצה ודחיפה לפעולה, הכל בכיף, בצחוק, אנחנו לא יודעים על מה אנחנו מדברים גם ככה, אז קחו את זה כעזרה. ועכשיו אנחנו נדבר קצת על הצד האסטרטגי, על איך לנהל את התיק, כמו המשקיעים הגדולים. רוני הביא איזשהו שם של משקיע, אנחנו גם התחלנו להזכיר אותו קצת לאחרונה, אז יש לו שם קשה לביטוי, אז בהצלחה. אז דף קנטסריה הוא מנהל קרן גידור שנקראת Valley Forge Capital Management. גודל הקרן עומד על 4 מיליארד דולר, ולא מזמן זה היה קרן של חצי מיליארד דולר. כלומר, היה שם הרבה דאבלים בעשור האחרון. דף קנטסריה הוא חסיד של וורן באפט. זאת אומרת, הוא התחיל בכלל בתור, הוא התחיל בלימודי רפואה. בהרווארד, ותוך כדי הוא הבין, הוא רצה להיות מנתח, ואז הוא הבין שהוא לא רוצה להיות מנתח, הוא רוצה להיכנס לעולם הפיננסי. מכאן הוא התגלגל לעולם של VC, Venture Capitalist, משקיעים שמשקיעים בסטארט-אפים, בדבר מסוג הזה. היה שם בערך 16 שנים,
ואז הקים את הקרן גידור שלו, שנקראת Valley Forge, כמו שאמרתי. ומה שכל כך מיוחד בקרן הזו, שני דברים. אחד זה המספר הפוזיציות שיש בקרן. 8 פוזיציות סך הכל. 8 פוזיציות סך הכל. וכמעט אין פעילות. כאילו אם אתה מסתכל על השלושה רבעונים האחרונים, כמעט וכמעט... אין פעילות. ברבעון האחרון לא הייתה פעילות, בכלל הוא צמצם קצת בפייקו וזהו, לא עשה יותר מזה כלום. הייתה פעילות מאוד חזקה ב-22-23, הוא זיהה הזדמנויות והוא נכנס בכל הכוח, אבל מעבר לזה הוא פשוט יושב ולא עושה כלום. 8 פוזיציות סך הכל. כל הפוזיציות שהוא מחזיק אלו חברות מונופוליסטיות, הן או מונופול, או שהן נמצאות באיזה מונופול דואלי או משולש. אתה שם לב, הוא לא מחפש את ה-NVIDIA. לא, הוא לא מחפש את ה-NVIDIA. הוא הולך על מי שכבר NVIDIA, כאילו. הוא מחפש חברה שהיא דומיננטית, שאין עליה עוררין, שהוא יכול לחזות בצורה די טובה, איפה היא תהיה עוד 10 שנים, או 20 שנה אפילו, והוא פשוט רוצה לקנות אותה במחיר הוגן או במחיר זול. הוא מוכן להתפשר על המחיר. אבל זה מה שהוא עושה. הוא לא בהכרח מחפש לקנות במחיר מאוד מאוד זול, מבחינתו האיכות זה... האיכות? ההחזקה והדומיננטיות. הוא אפילו מכר את אמזון, כי הוא כנראה לא הרגיש שהמוט מספיק רחב או שהדומיננטיות מספיק מבוססת, והוא גם מכר את אדובי, כי הוא הרגיש גם כן ש... כן, זה שתי מניות שדווקא אני ואתה מחזיקים בצורה כזו או אחרת. כן, מכר, אמזון מכר אדובי. אתה יודע, אבל הקרן שלו זה משהו מעניין, כי הוא מאוד מאוד פסיבי. אני מנסה לחשוב מי הלקוחות שעומדים מאחורי זה, אולי זה אנשים שמכירים אותו ברמה האישית מאוד טוב, או אנשים שכאילו הם מאוד עשירים ושכחו מהכסף הזה. מאוד קשה להיכנס לקרנות גידור האלה. כאילו אתה לא כל אחד יכול עכשיו לבוא לשים כסף. כן, זה למשקיעים כשירים בעיקר. משקיעים כשירים שצריכים לעמוד בקריטריונים מאוד מסוימים. לא, בארץ הם משקיעים כשירים, אבל אני מסתכל נגיד בארץ, אפילו עם אנשים שאני נתקל בהם בשיחות שהם או כשירים או מאוד קרובים לזה, הם לא בהכרח יכולים להיות לקוחות שלו, לא בגלל הכסף, אלא בגלל ההתנהגות שלהם. כי yeah. הם יכולים להתקשר אליו, מה עשית ברבעון האחרון או משהו כזה, וזה אומר, כלום. אז על מה אני משלם לך? עשיתי כלום. ועל זה אתה משלם לו. על זה שהוא לא עשה כלום, ולא שם על מיליון עסקאות, וניסה לתזמן, הוא פשוט יושב על עסקים מפחידים. אני אזרוק מילה על עסקים, פייקו, חברת דירוג אשראי צרכני אמריקאית, מונופול בארצות הברית. S&P Global, חברת דירוג אשראי רחבה יותר. כן, אלה שמעלים לנו את הדירוג, כן. מורידים לנו את הדירוג. כן, מורידים לנו, מדרגי מדינות, חברות, מאסטרקארד, מונופול, דואלי, אינוויזה. נכון. מודי'ס, עוד חברת דירוג אשראי, כן, מונופול משולש. כן, מתחרים בעצם של S&P. פשוט מונופול משולש. פיץ', מודי'ס ו-S&P 500, אינטואיט, זו חברה שמתעסקת בכל מה שקשור למס, ניסוי פרטי בארצות הברית. דיווחו שבוע שעבר, כן, ויזה, ASML, שהיא גם כן מונופול בתחומה. ו-S-Pen Technologies, שאותה אני פחות מכיר, גם פוזיציה מאוד קטנה, אבל כל החברות סופר מונופוליסטיות. אבל זהו, אני מרגיש שבקרנות גידור קשה להם להצליח, לא בגלל שהמנהל לא מוכשר, אלא אולי לנו יש את היתרון שאנחנו לא חייבים כלום לאף אחד, אם אתה יכול להתייחס לזה. אז אני לא יודע מה ההסכם שלו עם המשקיעים, אבל זה בהחלט, שאלת אותי מקודם, האם הייתי פותח קרן גידור מתישהו בחיים, אז התשובה שלי, אני רוצה להגיד שכן, פשוט אני לא יודע איך להתמודד עם אנשים ש... כאילו פתאום אתה מתקשר, ופתאום מתקשרים אליך ועושים איך כאילו הפסדת כשהמדד עלה או משהו כזה. זהו, גם מה זה מתקשרים? כאילו אני לא רוצה לדבר עם אף אחד במשך שנה. נגיד, מה שבאפט עושה, אף אחד, הוא לא מדבר, באפט לא מנהל קרן גידור, אבל הרעיון הוא שבמשך שנה אף אחד לא מדבר איתו, פעם בשנה הוא עושה כנס משקיעים, הוא עונה לכולם על כל השאלות, והלאה, ככה ממשיכים. העניין הזה של הלחץ של המשקיע, נגיד אני אנהל אנשים כסף מתישהו בעתיד, אני לא יודע אם כרגע אני בשלב שאני יכול להתמודד עם זה. זאת אומרת, צריך להיות הסכם מאוד מאוד ברור מה הציפייה שלי מהמשקיעים ומה הציפייה של המשקיעים ממני. כי זה לא קל כשהשוק יורד. כשהשוק יורד, כולם מאבדים את זה. ראינו את זה עכשיו, הייתה נפילה יחסית קטנה. כמות ההודעות שקיבלתי של אני יוצא, בוא נתזמן, אני יוצא ונכנס, זה פשוט מטורף. ואני כרגע לא שם עדיין. ברמה של המוכנות, וזה גם לא פשוט להקים את זה, יש הרבה עלויות, אמרתי לך, הרבה עלויות הקמה מאחורי, אז אתה גם צריך להביא את המשקיעים, אתה צריך שיכירו אותך. מרגיש לי שזה שלב גימל כזה בחיים. כן, יכול, אצלי בוודאות, כאילו, אתה יודע, זה מדגדג לי ללכת על זה, אבל אז כאילו, אוקיי, קמתי מה, אז כאילו, איפה אני מביא עכשיו את המשקיעים, כי אתה צריך לעבוד, יש כל מיני חוקים לגבי זה, אתה יכול לא לעבוד עם 35 שהם לא כשירים בשנה, או כשירים בלי סוף, אבל כשירים אין המון בישראל, כאילו, יש, אבל אתה יודע. קשה למצוא אותם, קשה להילחם עליהם,
אבל שוב, אני מרגיש שכאילו, אתה יודע, אם אתה חוקר את התחום הזה לעומק של הניהול השקעות, אז הרבה אנשים כאילו פשוט מפסידים, כי הם כל הזמן בלחץ על התוצאות הקצרות טווח. מה שטוב אצלנו, זה שאנחנו, אין לנו את כל אחד שמנהל לעצמו, או למשפחה וזה, כל עוד לא לוחצים עליו, אז אם יש לו את כמה שנים הטובות, אז זה יתרון מאוד מאוד גדול לפי דעתי. ואתה עוד משקיע שאני מאוד מאוד אוהב. ביל אקמן. ביל אקמן גם כן, יש לו קרן גידור, פרג'ינג סקוור. כן, לא יודע גם עד זה. קפיטל מנג'מנט, יש שם איזה מבנה קצת מוזר של הקרן. 10.5 מיליארד דולר, זה גודל הקרן, קרן מפלצתית. גם כן, ביל אקמן, 8 פוזיציות. הפוזיציה הכי גדולה היא גוגל. הוא מחזיק גם טייפ A וגם טייפ C. כן. 20% מהפורטפוליו. יש לו את הילטון, רשת הילטון, יש לו את צ'יפוטלה. יש לו חברה שנקראת Restaurant Brand International. יש לו כל מיני... תתי חברות כמו בורגר קינג וכן. כן, כן, זה קבוצה כזאת. Howard Hughes Holding, Canadian Pacific, זה רשת של רכבות. ברוקפילד מנג'מנט, משקיעי איך אוהבים אותה, ולאחרונה הוא פתח פוזיציה בנייק, צמצם הרבה גוגל, לא יודע למה. מחר את לואוז, אם אתה מכיר. לואוז הוא יצא לגמרי. נכון. צמצם מה... זה עסקה מוצלחת שלו לפי דעתי. עשה שם כמה אחוזים יפים ויצא, כאילו, הוא מבין ש... אתה שם לב, גם הוא מחזיק בכמות יחסית מצומצמת של מניות. 8 פוזיציות. אני שמתי לב שאצל רוב הגדולים, אז אפילו אם הם מחזיקים נגיד 40-50 מניות שונות, בסוף רוב הכסף שוכב בטופ 10 נגיד. גם באפט, תראה, 10 פוזיציות הראשונות, זה 90% נכון. מחזיקות משהו שכמו 90%, אתה צודק, כן. זה קשה לפעמים פסיכולוגית ללכת ככה. אתה יודע מה מצחיק? לפעמים אני נתקל בחבר'ה ממש צעירים, מנהלים 20-30-40 אלף שקל, זה 100 פוזיציות שונות, לא מבין את ההיגיון מאחורי זה. כאילו תקנה את המדד וזהו, ותשחרר מזה. זהו, אז אני שמעתי את מוניש פבראי, למי שמכיר, מוניש פבראי גם כן משקיע, מתיימר להיות משקיע ערך, באחרונה הוא עושה כל מיני דברים מוזרים, בתיק. כאילו הוא הולך לשווקים כאלה, נידחים. לא תאילנד, צריך, טורקיה, הודו, ו... היה לו הולך לאיראן גם עוד שנייה. אנחנו לא יודעים מה קורה איתו. כי אי אפשר כבר לעקוב אחריו יותר, כי רוב ההשקעות שלו מחוץ לארצות. אבל למה הוא עושה את זה? הוא טוען כאילו שהשווקים בארצות הברית הוא יקרים, או שהם כאילו מתומחרים בצורה נורא נורא יעילה. יש מאחורי זה איזושהי אמת מסוימת, שקשה למצוא שם, אתה יודע, משהו שהוא ממש זול. יכול ללכת לישראל, גם פה יש דבר. אבל מבחינת הפוזיציות, אז אני לקחתי ממנו את זה דווקא, הוא אומר בתיק, גם הוא וגם גיא ספיר, אומרים את אותו דבר פחות או יותר. גיא ספיר גם משקיע, מנהל קרן גידור יהודי. חי בזיריק, בזיריק, בשוויץ, בשוויץ, אז הם מדברים על בין 8-12 פוזיציות. למה אם יש לי בין 8-12 פוזיציות? אם יש לי עכשיו נגיד איזושהי פוזיציה שעלתה בצורה יפה, אז אני מרוויח וכיף לי, נכון? כן. אבל אם נגיד הפוזיציה ירדה ב-50% ב-worst case, אז לא קרה כלום. כאילו לא יצר נזק מספיק. לא נוצר נזק מספיק גדול. עכשיו, בין 8-12 חברות, אני יכול לעקוב, אני יכול להקשיב בשיחות ועידה, אני יכול לקרוא כתבות, אני יכול לעבור על דוחות כספיים. מעבר לזה, 14, 15, 20, אתה כבר הולך לאיבוד. אין סיכוי שאתה מצליח לעקוב אחרי החברה 20 באותה עדיקות. לגמרי. כמו החברה הזו. לגמרי. אז כבר תחזיק אינדקס. אז בזה מדברים כל הזמן על מספר הקסם הזה, בין 8-12, כמשקיע יחידני. נגיד אם אתה משקיע לבד, לא צריך יותר מזה. אפשר קצת פחות. אני נגיד עכשיו עם 7 פוזיציות. 7 פוזיציות. 7 פוזיציות זה יחסית ריכוזי. אני... ריכוזי, אבל אני גם עם 7 פוזיציות. אבל אצלי... אני מאוד ריכוזי. מאוד. מאוד ריכוזי. כל הכסף שיושב בשתי מניות בעצם. מטה ואמזון. מטה ואמזון. כמעט הכל שם, והפוזיציה הבאה בתור היא כבר כאילו קטנה בהרבה. קטנה בהרבה. זאת אומרת, אם קורה משהו לאמזון, תתחילו להזמין שם. לא מרגיש זה זז. זה חצי שעה אם תקוע, אז תתחילו... להזיז את הדברים. ראיתי שגם אתה נכנסת לאמזון. אתה רוצה לדבר על אמזון? כן, בוא נדבר טיפה על אמזון. בוא טיפה נעשה משהו שמח, כי אמזון ראיתי שגם אתה פתחת לאחרונה. כן, פתחת. גם אני מחזיק הרבה. אני אומר לך, לדעתי מי שמשקיע מהצופים, אני מאמר 50% צפון המחזיקים באמזון. היום אין רעיון ב-CNBC שלא מראיינים איזשהו אנליסט, איזשהו קרן גידור שאומר אמזון זה הבחירה הכי טובה היום. אין כאילו, זה כאילו חייב לעבוד וזה עדיין תקוע ב-170 איזה חצי שנה. אבל בסדר, דבר ראשון, המודל העסקי שלה מדהים. למה? הוא מחולק ל3. קודם כל יש לה את הריטייל, הריטייל מושך את כל האנשים. והריטייל עצמו מחולק לאיזה 17. הריטייל עצמו מחולק לאיזה 17. בתוך הריטייל יש לך את הפרסום, את העסק של הפרסום, שהוא יותר גדול מיוטיוב. נכון, עכשיו אתה הולך לאמזון, אתה מקליד מילת חיפוש. כן, המספרים שלו יותר גדולים מיוטיוב. כן. אתה רוצה להזמין מיקרופון, אז אפילו לא צריך לטרגט אותך, כי אתה אומר מה אתה רוצה. כן. אתה מבין מה? זאת אומרת, כמובן שיש תרגות, אבל
אתה אומר בתיבת חיפוש מה אתה רוצה. באינסטגרם אתה צריך לעבוד, נגיד מטה צריכים לעבוד יותר קשה בשביל לטרגט אותך. אמזון לא צריכים לטרגט אותך. הם כן, אבל אתה עושה להם את החיים ממש קלים, כי אתה אומר להם בתיבת חיפוש. חוץ מזה, אתה עם כוונת הרכישה מאוד חזקה. כן, אתה רוצה לקנות. אתה מפרסם בתוך הקניון, אתה בא לקניון כדי להוציא כסף, אז כאילו יש היגיון לפרסם שם. אז זה עסק מפלצת של הפרסום, גם מצומח מהר, ויש להם את ה-AWS, שזה הענן הכי גדול בעולם כרגע, מאוד מוכוון AI, פשוט מודל עסקי מפלצתי. זה גם התמחור היום, הוא נראה, הרבה אנשים לא תופסים את אמזון בגלל המכפילי רווח היחסית גבוהים, אבל שם המכפיל הוא לא בהכרח מספר את הסיפור. אז שני דברים לגבי המכפיל. אז קודם כל, אני מפציר בכם ללמוד על תזרים ולהסתכל על מכפיל תזרים. מכפיל רווח לפעמים לא מספר את כל הסיפור. חברה יכולה להיות לא רווחית, אבל יכולה להיות לה cash flow מטורף. אז כל, לבדוק את עניין המכפיל תזרים, תלמדו את זה. יש סרטונים אצלי, אני לא יודע, אולי גם אצלה, שמסביר. לא ממש, אין לי סרטון ממש בסיס כזה, כמו... אצלך יש, אתה יכול להוסיף את זה אפילו בתגובות. כן, אז תחקרו את זה טיפה, ולחקור מכפילים עתידיים. זאת אומרת, מכפיל רווח עכשיו יכול להיראות גבוה, 70 או 80, אבל כשאני מסתכל על מכפיל רווח עתידי, כלומר, שלוקח בחשבון את הרווחים של שנה הבאה, פתאום זה יורד ל-40, כן. או 30. אצל אמזון אפילו המכפיל רווח הרגיל הוא כבר הרבה יותר נמוך מה שהיה היסטורית. כן. אם אתה מסתכל על מכפילי לתזרים וכאלה, אז הוא כבר בשפל של 10 שנים פחות או יותר. עכשיו, אז מה... אז הגזמתי, אבל הוא נראה טוב. כן, ומה שהיא עושה עכשיו, היא באיזשהו טרנזישן של ממצב שהיא מתמקדת רק בצמיחה, צמיחה, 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 לאוקיי, אנחנו צומחים עכשיו בין נגיד 10-12% בשנה להכנסות, אבל בואו נטיס את הרווחים. איך מטיסים את הרווחים? התרחבות שוליים. בהמשך גם בייבקים, כעסו עליי באחד התגובות. תחשוב, מה זה שוליים? מה זה שוליים? שוליים זה אחוז הרווח מתוך ההכנסות. אז הם עובדים בלהגדיל את אחוז הרווח מתוך ההכנסות. כן, אז הם מנסים, תחשוב, כשהם אפילו עוד לא הפעילו את הכפתור הזה של הבייבקים, שזה עוד מנוע צמיחה. עוד לא הגיעו לבייבקים. אם אתה מנקה מאפל את הבייבקים, המניה נראה לי בביצועי חסר מול ה-S&P בכמה שנים האחרונות. כן. אז זה משהו מטורף. כאילו, שוב, זה לא המלצה או משהו כזה, אבל ראיתי שגם פתחת פוזיציה לאחרונה, בטח ב-5 לאוגוסט, כבר לא יכולת להתאפק. בדיוק ביום, בתחתית. וואו, אז תפסת אותה ממש ב-160. כן. אפילו פחות. כן. שלחתי גם הודעה אצלי בקהילה, אני לא ממליץ, אבל אני כן משתף אותם במה אני עושה. וזו הייתה השקעה טובה. הייתה לי הזדמנות, הייתה לי זכות. זה לא היה נעים, אותו יום תראה, בוא. כן. היה לי פלשבקים ל-2022, אמרתי, אין מצב, אני עובר את הדבר הזה עוד פעם. אבל בסדר, זה לא נמשך הרבה זמן. אני מכיר גם חבר'ה שניצלו את זה יפה עם אמזון ספציפית, אז לא יכולת כבר להתאפק, פתחת, זה נראה, תפסת את זה יפה, הסבלנות השתלמה לך במקרה הזה ספציפי. אז זה היה לגבי אמזון. יש לנו דוחות של אינווידיה ממש ב-24 שעות הקרובות, מאז שהסרטון הזה השתחרר. אתה לא אוהב להמר בטווח הקצר, אבל אם היית צריך כאילו לתת את הדוח יהיה טוב. חוות... כן, הדוח יהיה טוב. הדוח יהיה טוב, הם יעמדו במספרים, הם אפילו יעלו את התחזית. הביקוש למעבדים שלהם כרגע הוא אינסופי. אתה מקשיב לכל השיחות ועידה של מטה וטסלה, כולם צמאים לכרטיסי מסך שלהם. זה לא כרטיסי מסך, זה מעבדים גרפיים בשילוב של כרטיסי מסך, אבל כולם צמאים למעבדים שלהם. כולם, בכל שיחת ועידה, אילון מאסק, רק תביאו לי, צוקרברג, רק תביאו לי. כי כל המודלי שפה הגדולים האלו, דוגמה למה 3 מטה ומה שטסלה בונה, כל המודלי שפה האלה... באופן אישי, אתה חושב שההשקעות האלה של מיליארדים, הם יחזירו את עצמם מהבינה המלאכותית? כן. מכל ההשקעות באינווידיה? כן. כי בסופו של דבר מטה מוציאה נגיד 20 מיליארד בשנה, היא צריכה לקבל 40 מיליארד בשנה. היא תקבל, כי המודלי שפה האלו וה-AI של מטה, קודם כל... איך AI עוזר למטה? אז הדבר הראשון זה הוא עוזר לה לטרגט אנשים בצורה טובה יותר ובעצם לייעל את מנוע הפרסום. זה לגבי זה. זה חושף לך אנשים שרלוונטיים יותר אליך, ומטה השיקה עכשיו צ'טבוט שנקרא Meta AI. כן. זה כמו ChatGPT, רק הוא... זה כבר הושק? הוא הושק במדינות מסוימות, בישראל עדיין לא. זה כמו ChatGPT, רק הוא אמור להיות חזק יותר, והוא יהיה קיים בכל הפלטפורמות שלהם. אז תדמיין שאתה עכשיו נכנס לאינטגרם, כן. או לוואטסאפ, ויש לך צ'טבוט. ואתה יכול לשאול אותו מה שאתה רוצה, כמו שאתה שואל את ChatGPT. תחשוב כמה כוח יש לדבר כזה. זה... תחשוב, יש לך בערך 3.5 מיליארד משתמשים יומיים. נכון. במשפחה של מטה, שזה וואטסאפ, אינטגרם,
פייסבוק ומסנג'ר. תחשוב שבכל אחד כזה, בכל פלטפורמה כזאת, תהיה לך צ'טבוט שיכול לעשות הכל. לא רק לשאול שאלות, הוא יכול לייצר לך סרטונים, הוא יכול לייצר לך תמונות, אתה יכול לשאול אותו, אתה יכול לבקש ממנו שירפים לך טיול. כאילו, אתה לא מרגיש שאיפשהו, כאילו, היה את ההייפ של ה-AI, ואיפשהו זה נתקע. נגיד, אני זוכר שהיה את הסורה הזה, שיצא איזשהו סרטון. כן, ומאז זה נתקע קצת. ואז כאילו, אנחנו לא בשלב שבשנתיים, שלוש הקרובות תהיה, אתה יודע, אתה מכניס תסריט שכתבת בצ'אט GPT, מכניס אותו נגיד לסורה, לוחץ Enter, אחרי 5 דקות יש לך סרט ברמה של דיסני, וזה לא יהיה. בגלל זה, אגב, אני לא הייתי מודאג לגבי אדובי. היה הרבה פחד. אז אני כן, אני כן חשבתי שזה הבינה המלאכותית יכולה לאכול להם, כי נגיד אני משתמש, האמת אני משתמש בשירותים של אדובי בבינה המלאכותית, הם עושים את זה לא רע. אבל אני אומר, חסמי הכניסה קצת לאדובי נפגעו בגלל הבינה המלאכותית. כן. אז אולי אם אתה צריך צוות של 10 אורחים, אז אולי מספיק 6. תשמע, ההנהלה של אדובי אומרת דבר מאוד פשוט. ככל שיש יותר תוכן בחוץ, וזה לא משנה אם AI ייצר אותו או בני אדם, ככל שיש יותר תוכן, לנו יש יותר עבודה. וזה נכון. וכשאתה מסתכל על הנתונים של אדובי, אתה מסתכל שהחברה, אתה רואה שהחברה ממשיכה לצמוח. השוליים, ברזל, יציבים, כלומר אין פגיעה בכוח התמחור של אדובי. היסטורית. גם בהווה. זאת אומרת, גם אם אתה מסתכל על שניים, שלושה, לא, כאילו עד מה שהיה עכשיו, השאלה, אם אתה מראה את זה 3 שנים קדימה, אם זה... ותשמע, הם גם עובדים על מודלים שלהם, הם לא נשארים מאחור, זאת אומרת, הם לא נשארים חייבים, הם על זה. יש להם שירות סבבה, אני עובד עם Firefly, אם אתה מכיר, אז אתה כאילו, זה text to image, אבל אני מרגיש שאיפשהו כאילו בשימוש האישי שלי, אבל אני לא מתכנן וזה, אבל הבינה המלאכותית בשבילי זה כאילו text to image, אתה מכניס איזשהו, זה יוצא דברים יפים, אבל מעניין אם יכולים לקחת את זה לעוד מקום. אדובי יותר רלוונטיים לאנשים שעובדים בחלל הקריאיטיבי, פחות לך, כאילו אולי אתה כן עושה שימוש קטן, אבל יש אנשים שזה, עם זה הם עובדים. ולגבי השאלה שלך על AI, אז אני חושב שאנחנו רק בתחילת הדרך. לא חושב שזה, לא אני, חושב אני לא חושב שזה סתם... בועה או משהו חולף, אני חושב שזה here to stay, פשוט ייקח זמן. זה... אבל אתה לא רואה שזה עכשיו מתחיל לפטר אנשים במסות, בטווח הקצר, זה כאילו... תמיד היה משהו שמחליף אנשים, מהפכה החקלאית, מהפכה התעשייתית, ואז האינטרנט, ואז אתה יודע, כשהם מציאו את המחשב, תמיד יש סיבה להגיד, עכשיו הולכים לפטר מלא אנשים. אבל הדברים האלה מייצרים עוד משרות ממקומות אחרים, אתה מבין? יכול להיות שמשרות ספציפיות ייקחדו מהעולם. אתה יודע, החליפו את הסוסים במכוניות, ואז את נהגי המוניות באוברים, אבל תמיד תהיה עבודה. דיברת על אובר, שזה דרך אגב גם מניה מעניינת, אבל לא התכוננו עליה יותר מדי, אבל לגבי טסלה, איפה אתה בצד של טסלה? בגלל שאתה לא מחזיק את המניה, אז אם אתה יכול להסביר, נגיד, למה אתה לא מחזיק את המניה? אני לא מחזיק את המניה, כי כרגע... כל התמחור שלה הוא סביב משהו עתידי. כל הרובוטקסי והרובוט, נכון? איך זה נקרא? רובוטקסי? לא, יש את הרובוטקסי. אופטימוס? אופטימוס, כן, ברח לי השם. עכשיו, גם פה אני יודע שיש רגישות בקהל, פשוט אני לא חושב שטסלה לא חברה טובה, אני חושב שכן אולי יכול להיות נכון להחזיק את טסלה ללונג רן. בגלל אילון מאסק ובגלל החזון... זה כזה 10 שנים. 10 שנים, כן. לא פחות מ10 שנים. אילון מאסק והחזון, ובאמת, כאילו טסלה בחזית של הדבר הזה, פשוט זה לא מתאים למודל שאני מנסה לטפח כרגע. אין לי שום דבר נגד טסלה. כן, אתה יודע, אני מקשיב לפיטר לינץ' הרבה, כל מיני הרצאות היום קצת יותר קשה למצוא אותו. דרך אגב, הוא גם, דיברנו קודם על אסטרטגיה והתנהלות של המשקיעים, אז אני משתמש הרבה באנלוגיה הזאת לאחרונה. אתה משחק פוקר מדי פעם? שיחקתי. כן, אתה מכיר את הטקסס הולדם. אז הוא אומר, כאילו, כשאתה מנהל את התיק, אתה סוג של משחק פוקר בכמה שולחנות, ואיך אתה יודע לקנות מניה או למכור? זה הכל לפי התפתחויות, ההתפתחויות של השולחן. כאילו, פתחת פה פוזיציה, פה, ואז כאילו, אתה רואה איפה שלא הולך, אז אתה יכול לצאת, איפה שהולך ממש טוב, אתה יכול לחזק, ואז כאילו, אתה מנהל את זה ככה. זה בהקשר אחר. אבל הוא אמר גם על, כאילו, מבחינת הערכות שווי וכל הנושא הזה. כאילו לפי דעתי איך שאני מרגיש את זה, כאילו אצל טסלה כבר, כאילו כבר היום מתומחר שהם הצליחו במשהו מאוד גדול ושאפתני. אז במקרה הכי טוב אתה יכול להיות צודק, ואז אתה כאילו עושה פחות או יותר צורה שהיא בינונית. ואם אתה טועה, אני תמיד מנסה לשאול את עצמי מה קורה אם אני טועה, כמה אני יכול להפסיד, ואם אני טועה פה, ויש פה פרויקטים, לא יודע, קשה לי לראות אותם קורים. Heads, I win, tell, I don't lose much. מכיר את זה? כן, של מוניש פברי, עץ או פלי, עץ, אני מרוויח. בא לי, אני לא מפסיד יותר מדי, אז השאיפה היא להיכנס לפוזיציות שהריסק ריוורד הוא לטובתי. כלומר, יש פה פוטנציאל לעשות תשואה מטורפת,
אבל הסיכוי שאני אפסיד עכשיו 50% הוא ממש ממש נמוך. בדיוק. זה ככה נכנסתי לנייק לאחרונה, או לסטארבקס, נכנסתי אליהם ממש בימים הסופר האדומים, אמרתי כאילו, מפה עוד 50% זה ייפול, כאילו, קשה לי להאמין, זה כבר ממש איזושהי, אתה יודע, משהו בקנה מידה הזוי. בטסלה, אתה יודע, כבר היום השוק, מי שעושה כמוני וכמוך איזשהו סוג של מודל, אתה יודע, זה לא המודלים הכי מדויקים, אבל אתה מבין פחות או יותר מה השוק רוצה. אתה אומר, בונה, אני כאילו צריך שיקרו המון המון דברים טובים, השוק כבר חושב שהדברים האלה כאילו... קרו כבר. כבר קרו. ויש הרבה מקום ליפול, נגיד, טכנולוגיה של נהיגה אוטונומית, לא יודע, זה... לא יודע אם העולם באמת צריך את זה, אתה רואה עכשיו את עצמך נכנס פה למוניות ומתחיל להסתובב בלי נהג. אני חושב שבציר זמן ש-T שואף לאינסוף, מתישהו אני הגעתי אוטונומית, וזה יהיה לא חוקי אפילו לנהוג. באמת? וזה שוב אמרתי לך, הייתה פדיחה עם הזה, אבל דיברנו על הנהיגה האוטונומית של טסלה, בדיוק עצרת בקטע עם ה-T, שאתה יודע, שאם אתה יכול להמשיך פשוט משם. כן, אני אומר, אמרנו שבעתיד על ציר זמן, נגיד, שהוא מאוד רחוק. כן. אני חושב שזה פשוט יהיה לא חוקי לנהוג לבד. כל הנהיגה תהיה אוטונומית, אבל זה עוד הרבה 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 זמן. אנחנו לא קרובים לזה. וזה בדגש על המערב, כאילו, אני לא יודע איך זה השפיע על מדינות לא מפותחות. לא, במדינות באסיה, באפריקה, זה לא יגיע לשם, כנראה בזמן. מאוד מערבי, ועוד מלא זמן. אז זהו, זה בגדול הטסלה. אני מאוד אוהב לסקר את טסלה. כל דוח שיש לטסלה, אני מיד עושה סרטון, כבר 3 שנים. אבל פשוט היא כרגע לא בשבילי, מבחינת השקעה. איזה מניות מעניינות עכשיו נמצאות אצלך ככה על הרדאר? יש לך כמו רשימות מעקב באפליקציה? יש לי רשימות מעקב בטלפון, לולו למון מעניינת. באמת? כן. גם כן חברת ריטייל עם מותג מאוד מוצלח יחסית, שירדה ב-50% השנה. שאלו אותי עליה עוד לפני, אתה יודע, אולי אפילו חצי שנה, ואני כאילו מבסוט שלא נכנסתי לזה. כאילו, גם הנתונים לא הכי הסתדרו לי, גם התחושה שלי זה כאילו, אם זה לא נייק, אז בחברות מדהים יש שם היסטוריה לא כל כך טובה. אז אמרתי, לא יודע, זה לא, אני מחכה שזה יהיה, אני במחיר שאתה לא יכול להתעלם ממנו, ואז לדבר. בינתיים זה נפל עוד 30%. כן, אז היא כבר 50% מהפיק, נייק מעניינת. אני מנהל כמה תיקים, אז באחד מהתיקים היותר גדולים. אבל כל התיקים שלך שומרים על אותה אסטרטגיה, כן? אותה אסטרטגיה? למשפחה, לחברים. פשוט לפעמים פה יש קצת יותר כסף, פה אין, אז איפה שיש אני מנצל. אז באחד מהתיקים היותר גדולים קניתי גם נייק לאחרונה, ולולו למון. גם לולו למון. כן. עכשיו, לולו למון, איפה הבעיה הייתה? בחפיר. אין החפיר. כן, זה לא מותג עכשיו שכל זה לא נייק, בית מכיר. אבל חברה מאוד איכותית, אתה מסתכל על הפונדמנטל, זה איכותי. בחלל, נקרא לזה, האימונים והיוגה, היא ממוקמת חזק. מאמין שיש פה הלך. לא הייתי עכשיו בונה סביב הפורטפוליו. כן, אבל פוזיציה שנה, 2-3%. כן, זה כזה. כן. לטבל. לטבל, לולו למון, לטבל. אפשר. אני מטבל היום עם החברות סייבר, אתה לא נמצא שם. זהו, אח שלי עובד בפאלו אלטו. וואלה, איזה יופי. כן. מבסוט, בזמן אחרון המניה עלתה קצת. כן, הם מקבלים שם מניות כל הזמן. מלא מניות, והוא ממש מתכנת צעיר, שנה, חצי שנה. מה זה עכשיו, הקטן? הקטן. אז באמת, כשאתה מדבר עם אחד כזה שעובד בתוך התעשייה, אתה מבין מה זה כל התוכנית פיצוי מניות וכל החברות הייטק האלו. איזה תנאים הם נותנים לעובדים שלהם. כן, אם אתה מתקבל לחברות האלה הציבוריות הגדולות, אתה נראה לי מסודר. תוך כמה שנים אתה מרוויח משכורות מטורפות, ושלא נדבר על המניות. המניות בעיקר. בסוף נראה לי המשקיעים הכי טובים, זה המשקיעים שלא יודעים כלום בשוק ההון, אבל הם פשוט צוברים המון מניות של החברה שהם עובדים, החברה הולכת טוב, ואז כל ההון שלהם מושקע בנכס אחד, אפס פיזור, כמעט אפס פיזור. ואם הם עובדים באיזה מייקרוסופט, זה יכול להצליח, זה יכול ליפול. נגיד מי שעבד באינטל, רק הפסיד כסף. אתה חושב שזה כאילו מחית, בטח. כאילו זה כאילו... בתור עובד, יש לך תיק, אתה יודע, היה לי תיק שלי איזה, לא יודע, 50-60 אלף דולר, מניות של אינטל, והתיק לא עושה כלום, רק יורד. כן, זה מתסכל נורא. כשהתפטרתי, מחרתי הכל, אבל... כן, גם עובדי, אתה יודע, וויקס כאלה, גם תקועים כבר כמה שנים שאני חושב על זה, אבל זה נחמד לקבל מניות כאילו בתור, כאילו בחינם כזה, אתה יודע, אבל סייבר זה לא מעניין אותך התחום הזה כל כך? מעניין, אבל לדעתי זה מחוץ למעגל היכולת שלי. כן. לא, זה לא בא לי בצורה. זה תעודת צהל או משהו, כאילו יש היגיון נכון. תעודת צהל אני לא אוהב, אני אוהב חברות. אני לא פוסט להרחיב את מעגל היכולת. כן. אתה יודע, מספיק שאני עושה כמה סרטונים על איזה חברה. אתה כבר אחרי חודש. אני גם מבין אותה, כן. נגיד פלנטיר, נגיד מחוץ למעגל היכולת. עשיתי על איזה 3-4 סרטונים. כן, סרטון ראשון זה כזה קשה, אתה מרגיש לא הכי בשוק. עכשיו כבר אני מבין, מבין את החברה, מבין את החברה, מבין מה היא עושה, מבין את היתרון התחרותי, מבין את המנכ״ל.
אחים שלי גם עוקבים אחריכם, שתי מחזיקים בפלנטר מרווחים, עושים, הנה, גם רוני לא אוהב, אבל הוא לא מתחרט, הוא כאילו לא חוזר בו, כאילו עד הסוף, כאילו גם כמוך, אנטי-פלנטר, כאילו אני לא אנטי-פלנטר, אני פשוט מסתכל על המכפילים. אני דווקא מאוד פרו-פלנטר. הם גם מאוד פרו-ישראלים, כן? הם חבר'ה טובים. מאוד אוהב את החברה, פשוט אני לא יכול להזיק, לא יכול להזיק את השערוך. כן, זה שערוך, אתה יודע, זה עוד פעם כאילו... אתה יודע, יכול למצוא את עצמך במצב, כמו מי שהשקיע בעני, אני גם נפלתי בזה, בחברות התוכנה, בפיק של 21, והנה, אני מחזיק סיילספורס עד היום, למשל. החברה הלכה והתפתחה, כלומר, צדקתי בזה, אבל קניתי קצת גבוה מדי, ואני ברווח מאוד מאוד בינוני. אגב, אמרת על הזדמנויות, סיילספורס. כן, הם מדווחים גם כן. אתה יודע, כולם מסתכלים ביום רביעי על אינווידיה, אבל יש חברות לא פרייריות גם שמדווחות, קלאוסטרייק, אוקטה, HP, סיילספורס, כאילו יום רביעי הולך להיות יום מאוד מעניין. פוטלוקר, אני חושב שזה יום. כן, אפשר פוטלוקר רביעי. או חמישי, אני לא זוכר. לא, נראה לי רביעי, אבל נראה לי בחלק המוקדם של היום. אבל זה מעניין, משם אפשר להוציא הרבה תכנים. כשיש עונת דוחות, אז קצת יותר קל לשחרר סרטונים. בטח. זה התקופה הכי כיפית. כן, יש לך חדשות, במיוחד שיש לך תנועות, במיוחד שיש לך תנועות כאילו שהן חריגות. כן, מעולה. אז אתה בעצם כאילו רואה הזדמנות בסיילספורס, כאילו סוג שאתה לא קונה, אבל... אין לי את הרשימת מעקב בראש, אבל אמרתי נייק, אמרתי לולולמון, CRM. אני חושב שאמזון מעניין. אמזון אפילו במחיר הזה, כשמצאת הלומאס שקנית, אתה כבר מורווח שם איזה 10-15 אחוז. כן, אבל לא מסתכל על זה. כן, לא מעניין. אני מחפש כאילו דאבלים. דאבלים נגיד כמו מטה, אדובי, ASML. אני מחפש את הדאבלים. הדאבל היחיד שיש לי עכשיו בתיק זה מטה. בדיעבד הייתי יכול לעשות יותר טוב. כן, מטה זה כבר טריפל. וואו. כן, מטה... גם הייתה לי תעודה של הצ'יפים, אבל גם סיפרתי שמחרתי אותה גם עשתה כאילו מאוד מאוד יפה. ומטה כרגע היום הפוזיציה הכי רווחית. אולי שווה להגיד איזה סייד נוט, שאנחנו אומרים דאבל, טריפל, זה על פוזיציה ספציפית, מאוד קשה לעשות דאבל או טריפל. שלא תחשבו שזה קל לעשות דאבל על התיק. אני אגיד לך, ב-2020 זה היה קל. ב-2020 כן, אבל זה שנה אחת. תפסתי שם דברים כמו אפורק, פייבר, חברות היום הן כאילו איזה 70% מתחת, אבל אז היה איזשהו הייפ כזה. אמרתי, בוא נעליתי פה על מכרה זהב, זה כל שנה הולך להיות ככה. הייתה שנה נורא נורא ספציפית, שדברים הלכו, כאילו, תכלס בזכות השנה הזאת, כאילו, כל שאר הדברים התגלגלו, אחרי זה גם היו לי טיפה יותר אכזבות, כי ציפיתי שתמיד זה יישאר, כאילו, ככה. גם מבחינת אז הפניות, כאילו זה פתאום התפוצץ כזה, היה גל של פניות, אמרתי, בונה, זה כל כך קל, אתה יודע, להרוויח או למכור או זה, זה פשוט, לא ידעתי אז נצל את זה, כי לא ידעתי גם למכור טוב או לגבות מחירים נורמליים, או זה, כאילו, הייתי ממש... גם היום אני ילדון, כן? אבל אז הייתי ממש בטיטולים של הטיטולים, אבל הייתה תקופה מעניינת. בדיעבד הקורונה עשתה טוב, כאילו, לפחות ל... הקורונה היה שיעור מטורף. כן. גם מה שאני אגיד לך על הקורונה, אז כאילו באמת מימשתי שם את כל מה שלמדתי מבאפט ומג'רמי ומפיל טאון, שאתה נפילה, כאילו אתה חייב לתת לה את הזמן שלה לעלות, וזה באמת קרה נורא מהר. כל הסביבה שלי הייתה באמת בלחץ וכולם מכרו ו... אפילו משפיענים אחרים שהייתי אז כן. בזמנו בקשר איתם, כן. נו, תן לנו איזשהו מסר ככה מסכם. לא לנסות לתזמן את השוק. כן. תיקונים, שוקים דובים ודברים שקורים. כן. זה חלק מהמחזוריות. אם אתם משקיעים פסיביים, פשוט buy and hold, מה שנקרא. כן. לא לנסות לתזמן כל חודש כמה שאפשר. אם אתם משקיעים אקטיביים, תלמדו לנתח עסקים ותפסיק. כאילו, מה זה תפסיק? כל אחד עושה מה שהוא רוצה, אבל תיזהרו מכל מיני טרנדים, והוא המליץ, ויש לי תחושה וזה, זה לא עובד. הטווח הרחוק, צריך לדעת לנתח עסקים, ולהעריך את השווי שלהם. כן. גם לבחור חברות טובות, גם לדעת לא לשלם עליהן יותר מדי, ולשמור על מה שאתם עושים, על הקריירה שלכם, זה המרכז, שוק ההון, זה חשוב מאוד, אבל כאילו לא להפוך את זה עכשיו להיות סופר אובססיבי, לפחות לפי דעתי. אנחנו גם רואים, אתם רואים, משקיעים טובים, לא עושים יותר מדי. קשה להפסיד כסף כשעובדים ככה. קשה. אם אתם הולכים עם ווינריות, שומרים על פיזור מסוים, ונותנים לזה זמן. בשנה מסוימת תמיד הכל יכול להיות, אבל בלונג ראן אני מניח שיהיה בסדר. אז איך מוצאים את רוני? קודם כל, אנחנו נשים את הלינקים הרלוונטיים לערוץ שלו. נשים גם את האינסטגרם למטה בתיאור. למי שעוד לא מכיר, אני מניח שהרוב מכירים. כן, יש לנו קהל חופף. אני רוצה שהוא יגדל עוד יותר. אני עושה את כל המאמצים שאני יכול. באמת, אני כאילו הולך, אני קם עם זה בבוקר והולך לישון עם זה בלילה, איך אני יכול לגדול עוד ועוד ועוד ועוד.
ואני מקווה שיש עוד לאן נגדול, הרבה אנשים, כאילו, בסוף, אתה יודע, אפילו הגעתי לאיזשהו מועדון ההשקעות הזה בהרצליה, ואף אחד לא הכיר אותי, כאילו, זה החבר'ה ממש צעירים, היית שם גם לא מזמן, אמרתי, טוב, מצד אחד זה מעליב, מצד שני יש עוד הרבה לאן נגדול, אני מבין, כאילו, אז יש עוד המון, היום גם חבר'ה מתחילים להיכנס לזה ממש מגיל 16-17. זה מעניין, זה נושא ממש. ולפי דעתי זה גם נושא ממש חובה היום. כלומר, אתה חייב איזושהי חשיפה לזה, כי כל האנשים הרגילים שהם לא קיליינים בפה, אז הם חייבים עוד משהו לעתיד, בעיקר לעתיד. נכון? כן. טוב, אז תודה. כמובן, כל מה שאמרנו, לא ייעוץ. בבקשה, תירשמו לערוץ, תפרגנו בלייק, תשאירו תגובה, אנחנו קוראים את התגובות, אני אענה באופן אישי לכל, מקווה שגם רוני. כל הלינקים, כמו שאמרתי, נמצאים למטה. וזהו, שוב, תודה לך שהגעת, מקווה שנהנית. מקווה שניפגש יותר מפעם בשנה, ושלא תפרוץ מלחמה עוד חודש, עוד פעם, כמו שהיה פעם קודמת. אז שוב, תודה על ההתעקשות, את הכל אני מתעקש, מביא עוד אנשים, ועושה עבודה קשה, כל הכבוד. תודה רבה. להתראות. ביי.